מתחילים את מגילת אסתר. החידוש הראשון שאתם הולכים להגיד בשולחן של מגילת אסתר. בשולחן של סעודת פורים, זה קודם כל מדרש לא מובן. ויהי בימי אחשוורוש, זה צרה גדולה לעם ישראל. המולך זה הרווחה גדולה לעם ישראל. אמרת? מה זה המדרש? ויהי בימי אחשוורוש, זה צרה. המולך זה רווח והצלה. מה זה? ויהי זה לשון צער. כן, אבל זה לא נאמר על המילה ויהי. נאמר על המילה ויהי בימי אחשוורוש. אחשוורוש, צער גדול. המולך רווח והצלה. מה זה? כל מי שהיה שומע אחשוורוש היה כבש מקבל כבוש, כי היה לו עכבר בראש. אז קודם כל תשמעו, זה המדרש, ואיך מפרשים. חש, ברור. דבר ראשון ככה. כתוב, היו צריה לראש. מה זה? כל המצר לישראל נעשה ראש. כל בן אדם שעושה צרות לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא מרים אותו למעלה. מתי הרב? מה זאת אומרת? זה לא מובן. מה, הקדוש ברוך הוא מרים את כל אלה שעושים לעם ישראל צרות? נכון? אבל כתוב, היו שריה לראש, זה כתוב על ישראל. מה? זה לא על הגויים. כתוב על עם ישראל ככה. היו שריה. שריה של עם ישראל, האויבים של עם ישראל, שמצירים להם, נעשו ראש. היו שריה לראש. מי שעושה לצרות, נעשה ראש. מה זה? הסיבה היא פשוטה. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלו. ומי שעושה צרות לילדים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא מוריד אותו, מרים אותו למעלה. למה? שלוש סיבות למה הוא מרים אותו. סיבה אחת, כי הוא רוצה לתת לו סתירה, אבל הוא לא נמצא בגובה של הקדוש ברוך הוא. אז מה, הקדוש ברוך הוא יתכופף כדי לתת לו? הוא מרים אותו שיגיע ליד הפרצוף שלו, ואז הוא עושה לו, הבנת? הקדוש ברוך הוא מרים אותו, כי הקדוש ברוך הוא לא נלחם עם קטנים. אתה עומד, אתה שוקל 400 קילו, סומו. בא להילחם איתך אחד, שוקל 30 קילו. אה, בא, בא נענה לך. אתה תלחם איתו או לא? הוא יישב עליו. רק ידרך עליו, מספיק. אני אומר, תגיד לי, אתה באת לבזות אותי? אני מחכה שיבוא עוד איזה 400 קילו, אה? זה משהו מיוחד זה. כמו שהיה עם גוליאת ודוד. בדיוק, יבוא עוד איזה 400 קילו. תלחם איתו, מה אתה מביא לי אחד כזה? הסיבה הראשונה זה הקדוש ברוך הוא מגביה אותו כדי שהוא יהיה בטווח סתירה. דבר שני, הקדוש ברוך הוא מגביה אותו כדי שהמכה שלו יהיה חזקה. שהוא לא ייפול ויגיד איי. שהוא יגיד איי ואחר כך הוא ייפול. כשהוא ייפול, לא יהיה מי שיגיד, יש בום איי ויש איי בום. שמעת? זאת אומרת, שאם הוא ייפול מקומה שנייה, הוא יכול להגיד איי. נעשה רק איי, זהו. אבל אם הוא ייפול מקומה עשירית, אז ההורים שלנו עושים בשבעה. אם הוא ייפול מקומה עשירית, אז צריכים להביא את זקה לחפש את החלקים שלו איפה התפזרו. הבנת? זה מכה.
והדבר השלישי הוא שזה יישמע למרחוק. כששומעים בום מלמעלה, שומעים אותו רחוק. אז א', כדי שהוא יהיה בטווח סתירה, ב', כדי שהמכה תהיה יותר חזקה, ג', שכל העולם ישמע לי. זאת אומרת שזה המדיניות של הקדוש ברוך הוא. סדאם חוסיין לא שמעו עליו בכלל. מי הוא בכלל? עיראק. פתאום התחיל ישראל. על ישראל, מה קרה לו? כל העולם. כל העולם שמע ממנו. הופ, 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 עד שמצאו אותו בתוך הבור, עם זקן, חשבו שהוא מקובל. עכשיו. זה תשובה. הבנת? וגם קדאפי אותו דבר. בדיוק, גם קדאפי. טה-טה-טה-טה-טה-טה, בום! מה עשה הקדוש ברוך הוא? אז זאת אומרת, תדע לך, אם ראית מישהו עושה צרות לעם ישראל, והוא לא מתגדל, הוא לא עולה למעלה, הוא נשאר איך שהוא, זה טוב לנו או לא טוב לנו? זה טוב, הכל טוב. אם מגדל אותו, הקדוש ברוך הוא גידל אותו. אם הוא לא מגדל אותו, הוא נשאר רגיל. הוא נשאר רגיל. כאילו שאתה עשה כתוב. זה טוב לנו או לא? זה לא טוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא מגדל אותו. אם נראה שהוא גודל, סימן שהשם רוצה לתת לו. אבל אם הוא לא גודל. לכן, עבדים משלו בנו? עורק אין מידם. עורק אין מידם. אם עבדים מושלים בך, תדע לך שאתה גמור. שמעת? שיר המעלות לדוד. לולי השם שהיה לנו, אמר ישראל, לולי השם שהיה לנו בקום עלינו, אדם. אזי? חיים בין העונו. אם קם עליך אדם ולא מלך, קם עליך אדם ולא מלך, אזי חיים בין העונו. הם יבלעו אותנו. מה צריכים לעשות? לגדל אותם. ברור? כשאתה מספר סיפור על איזה מלך שהיה פעם, איך אתה אומר? היו היה? איך אתה מספר סיפור על מלך? היו המלך. היו היה? מלך אחד גדול. נכון? אבל אם אתה אומר, היו היה בן אדם. נכון? אחשוורוש היה מלך או לא? כן, בטח היה מלך. לך מגילה מתחילה, ואי בימי... מה? זה סתם בן אדם. אם זה סתם בן אדם, והוא לא מלך, זה צרה לעם ישראל או לא? כן, צרה. אומר המדרש, ואם יחש בראש, צרה גדולה לעם ישראל. פתאום קראו אחר כך, המולך. מה זה המולך? מלך. מרימים אותו. מרימים אותו, דה רווחה. עכשיו זה טוב לעם ישראל. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה להפיל שם מישהו. קיבלתם את המדרש עכשיו? ועכשיו יוצא, אם יש הסכם עם איראן, אז זה טוב לעם ישראל. וואי וואי וואי. כמה שיהיה גרוע איתם, עוד יותר טוב. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. שמת פה קינמון. כן. כמה חיכיתי לזה, אין לך מושג. נגד קורונה. הוא קרא את המחשבה שלך. נגד קורונה. למה קוראים לזה מגילת אסתר? ולא מגילת מרדכי. אסתר פנים, היה פה הכל אסתר. וגם לא, למה לא מגילת הדסה? מה השם האורגינל שלה? הדסה. הדסה היא אסתר. זה משהו, אסתר, אסתר, לא הוא אסתר את השם שלו. אז קודם כל, לא אומרים איזה מגילת מרדכי, כי אם יש דבר שהוא חורג מהרגל הרגיל, לא עושים את השם שלו. מה זאת אומרת? למה לא כתוב על אברהם אבינו שהוא זרק את עצמו לכבשן האש? למה לא כתוב? כיוון שהתורה לא כותבת דבר שאתה לא חייב לעשות. הוא עשה מסירות נפש עוד לפני שהוא גילה את הקדוש ברוך הוא, וזה דבר שלא צריכים ללמוד ממנו. לכן הוא לא כתוב. תעשי את הדבר, הלכת להתווכח עם נמרוד. אתה רוצה לעבוד את השם, תברח משם, לך לאיזה מקום, תעבוד את השם.
נלחם עם נמרוד, הולך נגדו, מה אחלה עזאזל? זה? השם הציל אותו. אבל זה לא הדרך. לכן, לא כתוב את המעשה של אברהם. זאת אומרת, אם אתה עושה מעשה שהוא נגד, אי אפשר לכתוב. מרדכי יכל ללכת משער המלך ולא להשתחוות לאמן. לך לשם, תגיד אתה מתפטר. למה אתה עומד מולו משתחווה לו? זה לא הדרך. זה לא הדרך, לא כתוב מגילת מרדכי. עכשיו, למה לא כתוב מגילת הדסה? זה השם של האורגינל, משום שמגילת אסתר זה המילה הכי נכונה להגיד. מה הפירוש המילה מגילת אסתר? על השם שלה. גלוי ומסתרה. מגילת. מה זה מגילת? לגלות את אסתר. כל החוכמה שלך במגילה הזאת זה לגלות את מי שמוסתר. תסתכל טוב, אתה תגלה אותו. את המלך. או. זה השגחה שהיה במגילת אסתר, זה השגחה בתוך האסתר. זה הסתרה, אבל בתוך ההסתרה יש את אלוקים. עכשיו תשמעו. למה חג פורים נקרא בלשון רבים? למה קוראים לזה פורים על שם? פור. הפור. אז אם שעל שם הפור, אז תרשום. פור. חג פור. חג הפור. מה זה חג פורים? למה פעמיים? איך המן עשה את ההגרלה? איך יצא לו י' ג' איך יצא לו י' ג' בידה? יודע איתים, אבל איך הוא ידע? שלוש ואחד יצא. שבע פי שלוש. הוא אומר שהוא לקח קוביות, עשה ככה עם שלוש קוביות, כמו שש בש. יצא לו למעלה. שש. אחד. שלוש שלוש. מה זה? שבע. בעברית איך קוראים לזה? אחד שלוש שלוש, אחד זה א', הגג, הגג. הגג! אמר הנה, הגג למעלה. אבל מי נמצא למטה? מתחת לאחד, מה יש בקוביה? ארבע, שש, ארבע. שש, מה זה? ו'. אחר כך יש ארבע, ארבע. דוד. דוד! הגג למעלה, ודוד למטה. הנה יצא טוב. הרב עובדיה אומר שהוא לקח את הקוביות כדי לראות מלמטה. ואז נהיה לו ונהפוך הוא. דוד למעלה והגג למטה. יאב, תעשה חשבון לבד, מה אתה הופך את הקוביות? הוא לא ילך לבד. הפך אותם, הלך הביתה. זה בטח יש כמה, רגע. הבנת? מה הפרסים? הוא לא עשה חשבון. זה הרב עובדיה אומר. אבל מה היה הפור? אתם זוכרים? הפיל פור הוא הגורל מחודש לחודש, מיום ליום ומחודש לחודש. מה זה מיום ליום ומחודש לחודש? גם את החודש, גם את היום. יפה. איך הוא עשה? הרי איך יצא לו? הוא לקח קופסה אחת, שם בה 12 חודשים. עירבב, לקח קופסה שנייה, שם בה 365 פתקים. הבנת? מסכימים? אם הוא היה יוצא לו חודש ניסן, ופה היה יוצא לו מספר 10. זה מתאים או לא? לא מתאים, לא, צריך 12, 12. או ראשון, או אחד, או אחד. למה? אם אני מרים ניסן ראשון, ניסן, חודש הראשון, כמה יש בו ימים? 30. אז אם מרים 10, 11, 12, 20, 24, זה מתאים לחודש ניסן או לא?
מתאים? למה? כי חודש ניסן מתחיל את החודש הראשון, והחודש הראשון יש בו 30 יום. אז אם יצא לי זה בפנים, ואם יצא לי 40 יום, 40 והוא ניסן מתאים? לא מתאים. לא מתאים, זה נתמין לחודש אייר. ברור? אז אם אני רוצה שיתאים, אני צריך שהמספרים יתאימו. ברור? עכשיו, כמה זה? 12 חודשים, 365. בסדר? הוא הרים, יצא לו אדר. אדר זה 30 יום אחרונים. זאת אומרת? 365. תוריד 30. 335. במעלה. בסדר? 335. הרים. בסדר? אם יצא 340. בסדר גמור, מצוין. איזה תאריך זה? 12 ו-40. יש 340 יצא, עוד חמישה ימים בכל זה. ה' ובב באדר. ה' ובב, נכון? 340 וחמש. משה. מה יצא לו? משה. איזה תאריך? י' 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 340 וחמש. עוד עשרה ימים ושלוש מאות. 348. י"ג באדר. 348 בחודש אדר, אמר זה י"ג באדר. זה הזמן שמחסלים את עם ישראל חד ושלום. הבנת? למה יצא לו החודש? זה נקרא מיום ליום ומחודש לחודש. אז כמה הגרלות הוא עשה? שניים. הרב, גם לגבי מה שמעת קודם 345, הוא ידע שזה תאריך הפטירה של משה, אבל הוא ידע שזה התאריך שהוא נולד בו. מה הטעות שלו? לגבי הוא ראה שזה יום שמת בו משה רבנו. הוא היה מבסוט. הוא לא ידע שמתי נולד. הוא לא ידע שמשה באותו יום מת, באותו יום נולד. איך חז"ל לא צריכים לכתוב את זה? והוא לא ידע שבאותו יום שנולד, באותו יום מת. איך כתוב בגמרא? הוא לא ידע שבאותו יום מת, באותו יום נולד. צדיקים לא מתים, בן אדם קודם נולד, אחר כך הוא מת. מה כתוב פה? הוא לא ידע שמשה מת ונולד ב... מה זה צריך להיות? כי אצל עם ישראל כתוב וזרח השמש ובא השמש. מה זה? עוד לא שקעה שמשו של יהושע, של משה, זרחה שמשו של יהושע. אצל עם ישראל אין מיטה. אצל עם ישראל באותו יום שאתה חושב שהוא מת, תדע לך שבאותו יום הוא נולד. למה? זה נקרא תחיית המתים. ככה זה בעם ישראל. אז לכן זה נקרא פורים קודם כל, דבר ראשון. דבר שני כתוב, 127 מדינות. אומרים חז"ל, מה זכתה אסתר למלוך על 127 מדינות? שהיא בת ביתה של שרה, ששרה חייתה 127 שנים. מה הקשר? בגלל שהיא חיה ככה, מה?
מה זה הדבר? לא חשבתם מה הקשר? התשובה היא, שרה, למה כתוב אצל יוסף, כתוב עליו, רבית זהב על צבריו, כן? טבעת בידיים שלו. מה אומרים חז"ל? פה שלא נשק לעבירה, על פיך יישק כל עמי. גרון שלא גיפף בעבירה, רבית זהב על צברו. ברור? מכאן מה אתה לומד? מידה כנגד מידה. שמי שלא עשה עבירה, מה יהיה לו? שכר. מלכות. מלכות. ברור. שרה, למה כתוב יעקב אברהם מעל פני? מתו. מתו. כי הוא הלך להסתכל על הפנים של שרה. למה אתה צריך להסתכל על הפנים שלה? כתוב שמי שזינתה, הפנים שלה במוות נהיים ירוקות. מי שעשתה זנות. הפנים שלה נהיים ירוקות. אבל אם הפנים שלה לא ירוקות, אלא ככה טובות, אז היא לא זינתה. אברהם אבינו, היא הייתה אצל אבי מלך, היא הייתה אצל פרעו. הסתכל על הפנים, ויקום אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אמר זאתי צדיקה. זאת אומרת, היא חייתה את כל השנים האלה, ואז ראו שכל מה שהיא חייתה את כל השנים האלה, בתקוף כבתחיו. מה זאת אומרת? היא נשארה בתמימות ובלי עבירות. ברור? לכן, היא חייתה את כל השנים האלה. עכשיו, אצל אסתר. אסתר לכאורה הייתה עם אחשוורוש. אם הייתה עם אחשוורוש, אז לכאורה היא זינתה שם. אולי זה היה מרצונה. איך נדע אם זה היה מרצונה או לא? הפנים. מה? לפי הפנים. היא לא מתה. אולי גם בחיים זה ככה. לא מדעת כבר מראה. שרה, לפי השנים שלה, אתה יכול לדעת שהיא לא זינתה. אבל, אסתר, איך תדע שהיא לא זינתה? היא עוד לא מתה, איך תראה את הפנים שלה? יש לה בעל נביאים, אני אומר, מרדכי. אם היא מלכה על 127 מדינות, מיוסף למדנו שמי שלא גיפת בעבירה, על פיך יישק כל עמי. אז אם היא שלטה, אז יודעים שהיא לא זינתה. אז כמו שרה אימנו, שחייתה 127, ומשם רואים שלא היה לה חטא, ככה הייתה אסתר, שהיא מלכה בגלל שלא היה לה חטא. זה השוואה ביניהם. אבל כתוב בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש. בימים ההם, אומר המדרש, תנו ימים כנגד ימים. באו מלאכי השרת ואמרו לו, ריבונו של העולם, רשע זה עושה מרזחים, בבית המקדש חרב. מה זה צריך להיות? אמר להם הקדוש ברוך הוא, תנו ימים כנגד ימים. בימים ההם ראיתי והנה דורכים גיטות בשבת, בירמיהו. אלפיים שקל למי שמפרש לי מה המדרש הזה רוצה. התחילו מלאכים לזרוק פתקים לקדוש ברוך הוא. רשע הזה עושה מרזחים, הוא יושב, עושה לו סעודות, בבית המקדש חרב. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תנו ימים כנגד ימים. בימים ההם ראיתי דורכים גיטות בשבת. מה רוצה המדרש הזה? אני לא סתם אומר 2,000 שקל, כי החידוש של זה שווה מיליארדים. תשובה, תגידו, כמה שנים עם ישראל היה בארץ מצרים?
אז למה כתוב, הוא מושב בני ישראל, אשר ישבו בארץ מצרים, 30 שנה? 400 שנה. תן לי הסבר. זמן אברהם. אם תעשו ממתי שיצחק נולד, אז בוא נעשה חשבון. יצחק נולד, הנה, מסכים? עברו 60 שנה, את מי הוא הוליד? יעקב. יעקב. זאת אומרת, יעקב נולד, אז עברו כמה שנים מלידת יצחק? 60. 60 שנה בלידת. יעקב מגיע למצרים, שואל אותו פרעה כמה ימי שני חייך? 130. אמר לו 130. תוסיף ל-130 עוד. 60. 60, כמה? 190. 190. עוד 17. היו במצרים עוד 210 שנה. 400. איפה הלכו ה-30? מבדל המתרים. הוא אומר, אז רשי דוחק ואומר, אתה יודע מה? זה לא מלידת יצחק, זה מברית בין הבתרים, 30 שנה לפניכם. אבל הרי כתוב, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך, ולכן זה קצת דחוק, נכון? אז איפה 30 שנה? תקשיבו טוב. פרעה, פרעה עשה לעם ישראל עבודת פרך. מה זה עבודת פרך? יש חוקים, יש חוק עבודה, 6 ימים עובדים, יום אחד מנוחה. ולכן פרעה היה צריך לתת להם מנוחה יום אחד. מה עשה? העביד אותם גם ביום שבת. 210 שנה, כולל שבתות. מי יודע כמה שבתות יש ב-210 שנים? בדיוק 30 שנה. בדיוק 30 שנה. נעשה חשבון קודם כל, לאט לאט. 7 כפול 30 זה 210. איך? תוליד יום אחד מזה. 7. כפול 30 זה 210. תוריד יום אחד שזה שבת עוד 30 שנה, חלק את זה ל-7, תוריד 30, נשאר 100. נכון. 30 שנה שיעבדו יותר. שמעת מה שהוא אומר? הרי אם אתה עושה חשבון, כמה שבתות יש בשנה? 52. 52 כפול 210, זאת אומרת, הם היו, מה יש לכם חשבון, מחשב? 52 כפול 210. לא, לא, צריך לתת לכולם, שכולם יעשו את החשבון, אתה מתמטיקאי, לא כולם. 10,000. 10,920. תגידו אתם עכשיו. כמה שנים יש בשנה? יש 365. אתה עושה, יוצא לך בול 30 שנה. ואז אתה אומר, רגע. כן, זה 9.9. עכשיו תגיד לי, אני שואל שאלה פשוטה. למה אומרים, תוספות במסכת פסחים שואל, למה אומרים זכר ליציאת מצרים בשבת? מה קשור השבת? מה קשור שבת ליציאת מצרים? שבת זה מששת ימי בראשית הקדוש ברוך הוא עשה אותה. מה זה קשור למצרים? לא היו צריכים לעבוד, אז הם עבדו. בגלל שהם עבדו בשבת, זה הביא להם את הגאולה יותר מהר. זאת אומרת, השבת הביאה את יציאת מצרים. ה-30 שנה נבלעו איפה? בשבתות. בשבתות, ברור. יפה.
אז הנה, מצאנו את ה-30 שנה. עכשיו, עם ישראל יצא לגלות 70 שנה. מי יודע למה? שמיטות. לא שמרו שמיטות. יפה. הם היו 490 שנה בארץ, ולא שמרו שמיטות. כמה שמיטות יש ב-490? 70. 70? נכון? 70? 7 כפול 70. אז אם כן, כמה הם צריכים להיות בגלות? 70 שנה. אבל אם הם, למשל, שמרו שבת, אם הם שמרו שבת, אז תוריד מה-70 שנה את השבתות שהם שמרו. בשבת לא עבדו. אז אם כן, אז שמרת שמיטה ביום שבת, לא עבדת. אז אם כן, אם אני מוריד מ-70 שנה את השבתות, בואו נראה אתכם עושים חשבון. 70 שנה תוריד את השבתות, מכל שנה 52 שבתות. 52 כפול 70. 3,640. איך? 360. 3,640. כמה שנים זה? 10. 10 שנים. אז אם כן, כמה צריכים להיות בגלות? 60 שנה. 60 שנה. מה קרה בדיוק ב-60 שנה? אחשוורוש עושה? משתה, סיבה? אמרו מלאכי אשר את הקדוש ברוך הוא, רשע זה עושה מרזחין, בית המקדש חרב, תוריד 10 שנים, תגאל אותם עכשיו, תוריד את השבתות. הם לא עבדו בשבת, תוריד שבתות. מה זה מרזחין הרב? מרזחין. איך? מרזחין זה עושה בית מרזח, יושב שותה יין, מבסוט. הבנת? אז המלאכי השרת שלחו פתקים לקדוש ברוך הוא. תוריד להם 10 שנים. מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? תנו ימים כנגד ימים. כתוב כאן, בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש. וכתוב בירמיהו, בימים ההם ראיתי דורכים גיטות בשבת. אדוני, אתה רוצה שאני אוריד להם את השבתות? בוא תסתכל, הם עברו על יום שבת, לכן אי אפשר לגאול אותם עכשיו. זה המדרש. אני חוזר על המדרש. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש, מה זה בימים ההם? התחילו מלאכי השרת לשדד פתקים לקדוש ברוך הוא, תגאל את עם ישראל. כן, אמר להם הקדוש ברוך הוא, תנו ימים כנגד ימים. בימים ההם ראיתי דורכים גיטות בשבת. אז לא היה להם תשובה. שמעת? זה עוד דבר שתרשמו אותו. כתוב כאן ככה. כמה שבתות אסתר המלכה, ושתי, ושתי, הייתה לוקחת את בנות ישראל. הייתה בשבת. מערימה אותם, שיהיו ערומות ושישרתו אותה ביום שבת. כן? מתי ושתי הושמדה? באיזה יום? זה היה במסיבה שלו שבת, ביום שבת. האחרון. ביום כן. שבת, שנאמר, ביי ביום השביעי. כן, כן. כתוב לב המלך ביי. יום השביעי, יום שבת. כמה שבתות ושתי חיללה עם בנות ישראל את השבת? 51 יותר. כל השנה יפה. 127 שבתות. וכתוב פה, אומרים חז"ל, חיללה איתה 127 שבתות, ואותה שבת זה היה 127, שאז התמלאה השאה שלה, ואז אמרו, את גרמת חילול שבת, וחילול שבת חייב סקילה, חייב מיטה, לכן יתמות ביום שבת, שאז יהיה חייב מיטה. עכשיו, המלך אחשוורוש יושב,
על כיסא מלכותו. וכתוב ככה, הוא יראה להם את עושר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו. שישה דברים כתוב פה. מה זה השישה הזאת? כלי המשכן. היה מוציא שישה אוצרות כל יום מבית המקדש. 180 יום, כל יום שישה אוצרות. 1,080 אוצרות. 1,080 אוצרות. ואומר הרב קניבסקי שבכל קופסה היה בכל קופסה היה 5 כלים. כן? 5 כלים בכל קופסה. וכל פעם היה מראה להם 6 כלים. בכל קופסה 5 כלים. אז כל יום כמה היה מראה להם כלים? 30. 30. כפול 180. 30 כפול 180. 5,400 כלים היו בבית המקדש. 5,400. כמה זמן נראה להם את זה? 180 יום, כל יום 6 אוצרות. כל אוצר 5 כלים. זאת אומרת, חשברוש רצה להראות שכל כלי בית המקדש נמצאים אצלו. הרב, יש שאלה, כתוב מי שנוגע ולוקח כלים בבית המקדש חייב מיתה. ואנחנו רואים במקום שהוא ימות, אחשוורוש שמתה בשתי. יהודים. כמה אתה מה שהוא אומר? חלל יהודים. אולי, אבל אחר זה לא היה כתוב שהוא נגע, אין מעילה בכלים. יכול להיות שאין מעילה בכלים, לכן הוא לא יכול להיחר מיתה. למה? אז קודם כל, כדי להבין את זה, נתחיל משהו אחר. שנייה, אפשר להוסיף עוד משהו. כתוב אצל בשצר שהוא נגע בכלים והוא מת. עשה לו יד, עשה לו מנה מנה. כן. תשאיר מנה מנה מהר. תשאיר מנה מנה, מנה מנה מנה. מנה מנה. ואז גם בן אדם הלך מנה מנה. קיבל מנה. או. קיבל מנה. הבנת? אז קודם כל, שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי. מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל שבאותו הדור כליה? אמר להם, אילו אתם? אמרו מפני שהשתתפו בסעודתו של אותו רשע. אמר להם, אם כן שבשושן יהרגו. לא כל העולם. אמרו לו, אמור אתה? אמר להם, השתחוו לצלם בימי נבוכדנצר. על זה יש לי קושיה. לפני כמה זמן בערך היה הצלם של נבוכדנצר? מאחשוורוש, אחורה. 60 שנה. 60 שנה עבר. אז למה הקדוש ברוך הוא חיכה כדי לשלם להם על הצלם עד 60 שנה? יעבור מקסימום 10 שנים, תן את המכה. מה קרה? הצלם של נבוכדנצר היה בתוכו, בפה שלו, ציץ בית המקדש. וכתוב עליו קודש להשם. ואז הקדוש אומר ליהודים, למה השתחוויתם לצלם? אבל לא השתחווינו לצלם. אנחנו השתחווינו לציץ. ראינו ציץ, קודש להשם, השתחווינו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כתוב בפסוק, ובאו פריצים וחיללו. אומרים חזר למסכת יומה, שבכלי בית המקדש, איך שהם יצאו מבית המקדש, התחללו. שנאמר, ובאו פריצים וחיללו. חיללו את הכלים. אז אם כן, זה לא ציץ. חצפה בעלמה. זה סתם חתיכה. זה שום דבר. זה כלום. זה מדבר עליו. מה? זה היה מדבר. הוא מדבר, כן, היה לו גם קישוב. שמעת? עד שדניאל. הוציא לו את המאפה. מה אמר לו? אמר למלך, אמר לו, אתה רואה את הפסל שלי, מדבר. אמר לו, אני יכול לנשק אותו? מה? נתנו נשיקה, עשה לו סולם גבוה, עד לשם, בא נשק אותו, עשה. שאב אותו. שאב את הציץ שהיה שם, הכניס אותו אצלו בפה וירד. ירד, אמר לכולם, חבר'ה, תתרחקו.
להתרחק, כולם התרחקו וכל הפסל תרסק לחתיכות. עכשיו תגידו, הוא לא בל, בל, זה היה שם. אחורה או על פנה? בל. נפל על פנה? אשתו קראו לה בלה. מה? נפל על פנה או אחורה? איך? נפל על פנה. נפל על פנה. זה נקרא נפל על הפנים. כמו שאדם חושב. כמו גוליאת. כמו גוליאת, בדיוק. עכשיו, שמעת? אז יש ליהודים טענה או לא? יש להם טענה. אנחנו לא השתחמנו לציץ. אמר להם, אדוני, ובאו פריצים וחיללו להתחלל. אמרו לו, עם ישראל, אנחנו לא סוברים לפי המן דאמר הזה. אנחנו הולכים לפי המן דאמר שחולק. הוא אומר, כלי בית המקדש, אפילו שיצאו מבית המקדש, לא התחללו. הקדוש ברוך הוא יכול להעניש אותם. יש להם מן דאמר. חיכה הקדוש ברוך הוא לסעודה. בסעודה, מה הוציא להם? אחשוורוש. תעודת הכשר. הכשר. הביא להם את הכלים של בית המקדש. למה? כי היה מחלוקת בין המן למרדכי. מרדכי אמר שאשתו רק כוס אחד יין. זהו, שלא ישתקרו. המן אמר שאשתו הרבה כוסות. אחשוורוש אמר לו, אל תדאג, אני אפתור את הבעיה. נביא כוס אחד ואם אשתו הרבה. אמר לו, איך? נביא להם את כלי בית המקדש, שכתוב על הכלי בית המקדש שהוא מעט המכיל את המרובה. הוא קטן, אתה יכול לשפוך פה שש, שבע בקבוקים בכוס אחד. כרצון איש ואיש, כרצון מרדכי וכרצון המן. המן אמר כוס אחד, בבקשה. מרדכי אמר כוס אחד, הנה הבאתי להם כוס אחד. המן אמר הרבה יין, מחזיק את המרובה. איך שהשתמשו בכלי בית המקדש, בא אליהם הקדוש ברוך הוא אומר להם, רבותיי, המועל, מועל בהקדש, חייב מיתה. אמרו לו, לא, אנחנו הולכים לפי המן דאמר שאומר, באו פריצים וחיללו, להתחלל. אמר להם, אז בואו איתי, בואו. שם איזה פסל, השתחוויתם לו. לא, אבל שם זה מחולל. אמר, אם זה מחולל, לכן חיכה הקדוש ברוך הוא עד שהגיע לסעודה. ואז לא הייתה להם ברירה. הבנת את העניין? עכשיו. בדיוק. עכשיו. יש שלושה פסוקים שאנחנו הולכים לפגוש בהם את עמלק. קודם כל, אחשוורוש עשה משתה אחד, ופתאום אחר כך הוא עושה עוד שבעה ימים משתה. תגיד לי, על מה נפלת? 180 יום עשה משתה. אחר כך עוד שבעה ימים. מה זה? זה פרסי זה. זה פרסי? זה לארג'. לא רק שעשה מסיבה. מתי הוא שתה יין? במסיבה הקטנה או במסיבה הגדולה? 180 יום לא שתה יין. שבעה ימים עשה מסיבה, ביום השביעי כטוב לב המלך. כטוב לב המלך ביין. מה קרה? יודעים מה קרה? אז לראש עשה חשבון. עשה חשבון אם נגמרו ה-70 שנה של הגלות. עשה חשבון. נבוכדנצר מלך 45 שנה. הביא מרודך הבן שלו מלך עוד 23 שנה ביחד. 68. איך? 45. זה 68. בלשצר מלך. שנתיים. והוציא את כלי בית המקדש. למה? כי אחרי שנתיים מה הוא אמר? 70 שנה. עברו 70 שנה. והוא עשה טעות. מה הטעות? שצריך לחכות עוד. עוד. אחשוורוש גם עשה חשבון. והוא אמר בלשצר טעה. בלשצר טעה.
אחרי בלשצר שמת, מי מלך? אביל מרודח. קורש? לא, אביל מרודח היה קודם, בלשצר בא אחריו. קורש ודריווש. הלכו 5 שנים. שניהם יחד? שניהם יחד, עשו רוטציה. זה מת, השני מלך. היסטוריה של איראן, שאני קראתי כמה שנים אנדר יבש, אחר כך פעם לא היה להם קשורי אחד. קורש? כן, בהתחלה היה דר יבש, אחר כך קורש. דר יבש מלך 3 שנים, ומת, וקורש מלך 2 ומת. ואז הגיע אחשוורוש. אני איתך, כמו שאתה אומר. לפי היסטוריה של איראן. בא אחשוורוש, מלך 2, עשה מסיבה. זאת אומרת, הוא אמר שבלשצר טעה ב7 שנים. בלשצר טעה ב7 שנים. ואז הוא אומר, עכשיו נגמר החשבון. נגמר החשבון, עשה מסיבה. אתה שומע? כמה הוא טעה בחשבון אחשוורוש? הוא לא יודע חשבון. 7 שנים. 10 שנים. רק אחרי 10 שנים, אז נגמר מגילת אסתר, ואז עלינו לה... בינתיים, אחשוורוש עושה מסיבה. כל המסיבה הוא לא שותה יין, למה? את המסיבה הוא התחיל... כתוב, בימים ההם, ובמלות הימים האלה, הוא עשה ימים רבים, 80 ומעט יום. ימים רבים, 80 ומעט יום, עשה מסיבה. כמה זה 180 יום בחודשים? 6 חודשים בדיוק. אז הוא אמר, בניסן נגאלו, בניסן עתידים נגאל. הגיע ראש חודש ניסן, לא נגאלו, נכון? לא נגאלו, אמר זהו, אני עושה מסיבה. אבל כל החצי שנה הוא היה בחששות. למה? אולי היהודים סופרים את השבעים שנה לא מניסן, אלא... תשרי. מתשרי. אמר, אני לא יכול לשתות יין, יכול להיות שבתשרי מגאלו. חיכה עד תשרי 180 יום. גם שם. עשה מסיבה. ראה שלא נגאלו. עכשיו הוא שתה יין. שתי החשבונות הלכו, חשבון הזה וחשבון הזה. עכשיו אני שותה יין. ואז הוא שתה יין. כשהוא שתה את היין, הוא אמר לאבי את ושתי. שמעת? לאבי את ושתי. והרג אותה, נכון? עם מי הוא התייעץ כדי להרוג אותה? אמן. מה עשה ושתי? מה היה התהליך הזה שהוא עשה את המשתה הזה? תעשה חשבון, מאלף בניסן. עוד 6 חודשים, זה תשרה. תשרה, אבל זה 180 יום. זה עוד שבוע, זה כבר יום הכיפורים. 180. יום הכיפורים. לא, 180 יום. 180 יום זה חצי שנה, זה יום כבר. זה חצי שנה ועוד 3 ימים. נכון? תשרה, הרב, תעשה תשרה. תעשה חשבון, חודש חסר, חודש מלא. זה לא 6 כפול 30. וגם ככה, זה מגיע לתשרי. כן, אבל איזה תאריך זה מגיע לתשרי? אם אתה עושה חודש חסר, חודש מלא, 6 חודשים, 1.30, 1.29, 1.30, 1.29, כמה יצא לך ימים? 177. למה? 3 חודשים מלאים. בשלושה חודשים חסרים. אז תוריד מתוך. 180. 180, תוריד 3. תוריד 3. 177. נכון. זאת אומרת, ב-180 זה היה ג' בתשרי. בתשרי. עשה משתי עוד 7 ימים, איפה הגיע? יום הכיפורים. זה מה שאמרנו קודם, יום הכיפורים. כן. ברור. ביום הכיפורים עשה משתי? ביום הכיפורים עשה משתי. למה לא יצא לו המשתי? כי היהודים לא באו. ושתי אמרה לו, הם יבואו, יתבוא ערומה, יש לי סידו ושמחו, יחטאו. אבל יום כיפור הם לא באו, כי הם לא אוכלים.
ברור. אבל כתוב שהם באו 18,000 בכל זאת. 18,500, כמה הם אכלו? כמה ימים אכלו בסעודה? כל ערב יש לאכול בסעודה. לילה שלם. אז כמה ימים הם אכלו בסעודה הזאת? 7 ימים היה סעודה, נכון? כמה ימים? זה יוצא. 6 לילות. נכון? לא 7 לילות, למה? כי ביום כיפור? לא. 6 לילות? 6 לילות. 6 לילות, כמה ימים זה יוצא? 6 לילות. הם אכלו כל הלילה. יש יום, יש לילה. הם אכלו רק בלילה. 6 לילות, כמה זה? כמה ימים? 3 ימים. 3 ימים. אז כמה הם חטאו? 3 ימים. אסתר צריכה לתקן את זה? מה היא אומרת? ותשמו עליי? 3 ימים, לילה ביום. למה? כדי לתקן את כל השישה. הבנת? זה בול יוצא. אז אם כן, זה לא יאומן. הבנת את הנקודה עכשיו? עכשיו שימו לב מה קרה. גם בשתי המלכה עשתה משתי נשים. היא הייתה שמנה או רזה? גם בשתי המלכה עשתה משתי נשים. משתי נשים היא עשתה משתי נשים. היא הייתה עשויה כמו שתי נשים. לא? מלך אחשוורוש היה רב איתה, אומר לה, קודם כל תוריד עיתון. היא משמנה, מה אומר לה? קודם כל תוריד עיתון. נכון? למה הוא התרגז עליה? הוא התרגז, היא אמרה שהוא שתה בקבוק אחד והשתכר. היא אמרה לו, אבא שלי בלשצר היה מסתובב במסיבה עם בקבוק שיבס. בקבוק? בקבוק שיבס. ויסקי, ויסקי. והיה אומר לכל אחד לחיים ושותה עם 1,000 איש ביחד. 1,000 איש היו במסיבה, הוא שותה 1,000 כוסות. שתה 1,000 כוסות. והוא לא השתכר. אתה שתית כוס אחד, זה רק סימן שאתה לא מזרע המלוכה. וואי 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 וואי. כי מי שמזרע המלוכה, מלמדים אותו גם איך שותים בלי להשתכר. אז כיוון שאתה סייס, מבין? אתה היית בסוסים. ולכן אתה שותה משתכר מהר. הבנת את הבעיה שלך? אתה הבעיה שלך. אז לא יודע לשתות. אלבום כזה כבר לא יכול להיות. שיבת, שיבת. למה הוא התייעץ? אם החכמים יודעי עיתים. תגיד לי, אתה הולך להרוג את אשתך, אתה לוקח לוח שנה? החכמים יודעי עיתים זה אנשים של לוח שנה. מה אתה מתייעץ עם אנשים של לוח שנה? לוח שנה. בן אדם הולך להרוג את אשתו, מתייעץ עם אנשים שעושים לוח שנה. אז המהרש"א כותב, הוא רצה לדעת לפי הזמנים, אם זה טוב לפי הזמנים. יש זמנים למעלה בשמיים, בכוכבים. מתי המלכים תמיד היו מסתכלים מתי להרוג, מתי לא. בגלל שהוא שיכור הוא אמר להתייעץ עם האנשים, למה הוא יבוא אם הוא יעשה לבד? עכשיו מה קרה? ושתי בת כמה הייתה? כשבלשצר מת, כתוב על ושתי שהייתה נערה. נערה זה 12.5. אז היא הייתה בת 12.5. שהיא הייתה בזמן בלשצר. כורש ודריווש לקחו אותה בשבי. כמה זמן הם הלכו? חמש. בת כמה היא? 17.5. אחשוורוש לקח אותה, התחתן איתה,
ועשה מסיבה, בשנת שלוש למולכו התחתן איתה. זה 20 וחצי. זאת אומרת? מי בת? 20 וחצי. שנתיים הוא עשה, שנתיים הוא חיכה. לא, אתה מולכה שלוש. שנתיים, לא שלוש. 19 וחצי. התחתן איתה, ועכשיו הוא עושה מסיבה. כמה המסיבה? 180 יום. 180 יום. כמה היא? 20. 20. בן נוח, לעולם לא דנים אותו אם הוא לא הגיע לגיל 20. בן נוח דנים אותו רק מגיל 20. למה? יהודי מגיל 12. למה? מגיל 13. כי יהודי, השכל שלו מפותח. ולכן גיל 13 הוא כבר מתחייב. הגוי, כיוון שהוא חמור גדול. אני לוקח לו עד גיל 20. איפה זה כתוב? זה כתוב בחז"ל. איפה באמת? בן נוח נידון רק מגיל 20 במעלה. כמו שהיהודי נידון בגיל 20 בשמיים, בן נוח נידון בארץ בגיל 20. ברור? עכשיו, אם בן נוח נידון בגיל 20, אז הוא יכול להרוג אותה או לא? כן, יכול להרוג אותה. נכון? נכון. אבל אם הייתה שנה מעוברת? אם הייתה שנה מעוברת היה פעמיים אדר. כמה הרוויחה? חודש. חודש. אז מתי שהוא דן אותה? הרוויח חודש. עכשיו הוא חייב לדעת קודם אם השנה מעוברת או לא. יודע עתים. לכן הוא הלך לחכמים ויודע עתים. חודש זה כשהוא שיקור. כן, אבל כשהוא שיקור מה הוא אמר? אני רוצה להרוג אותה. רוצה להרוג אותה. אז לאן הולכים? לחכמים יודעי עתים, למה? קודם כל לראות אם היא בכלל חייבת, אולי עוד קטנה. הוא רצה מאוד להציל אותה. איך יודעים שהוא רצה להציל אותה? מחש בראש? הוא הצטער אחר כך. לא, איך הוא יודע מישהו רצה להציל אותה? שימו לב מה הוא אומר. הוא מתרגז. איך אתה מנסה שזה כתוב כשהוא יתעורר בבוקר לחפש אותה? כן, הוא אמר להביא את ושתי המלכה. המלכה. היא קודם כל ושתי, ואחר כך היא מלכה. שלא תרים את הראש, כן? ושתי המלכה. ותימאן המלכה ושתי. מה אמרה לו? אדוני, אני קודם כל מלכה, ואחר כך ושתי. כן? והיא לא באה. אז הוא רוצה עכשיו לדון אותה. איך הוא אומר להם כשידונו אותה? כי דעת מה לעשות? במלכה ושתייה לו, תתחשבו בה, היא מלכה. כן? ואז המן אומר לו, לא על המלך לבדו עבת, ושתי המלכה, הלו, אל תקרא לה ככה, סך הכל, ושתי בלבד. איזה יופי. ואז הוא ממשיך. ואומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה ולא באה. אחר כך הוא אומר, אם על המלך טוב, ייכתב ולא יעבור אשר לא תבוא, ושתי, כבר בלי מלכה. עכשיו צריכים להרוג אותה, לגמרנו. זאת אומרת שהמלך רצה להציל אותה. זה המלבים קולט את זה במילים. איך זה נקלט בתוך המינים? שהוא רצה להציל אותה, והמן אמר לו, לא, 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 לא! איך? הוא אמר, המלכה ושתי, וכולם אמרו לו, ושתי המלכה. אל תבלבל את המוח. רבי חנניה בן עקשיא.